אנחנו באירוע שאנחנו קוראים לו סופת דצמבר, קצת כמו טייפון או הוריקן, שיש בו התפרצות מאוד חזקה של כל ההצגות של הרפרטואר, של הזירה, ואחרי זה היעלמות מוחלטת. אז עכשיו אנחנו בסופה השלישית של השנה, והתחילה עם הפרויקט קופים שאני יצרתי אותו. זה מין תיאטרון רובוטי שמבוסס על המון קופים והמון מנועים שעושים גם דברים אחרים כמו תאורה, סאונד, מוזיקה חיה, מין ג'ונגל מכני. יש פה בערך 500 מנועים, 4 קילומטר קבלים. גדלתי בירושלים, גרתי פה 30 שנה, וצמחתי פה ועשיתי פה המון דברים. לפני שנתיים נכנסתי לנהל את הזירה הבינתחומית. הזירה בעצם זה תיאטרון ירושלמי שהרבה אנשים מזהים אותו כתיאטרון בלי בית. אנחנו בפיתוח של פרויקט חדש בקולנועים הנטושים של רב חן, והולכים להיכנס לשם בקרוב עם עוד גופים שותפים, להקים מרכז תרבות חדש בירושלים. הקיץ האחרון חזרתי לעיר, לגור בעיר אחרי 10 שנים של גלות. זה מוזר לחזור, אבל אני מרגיש שמה שבאמת תומך את זה, זה אנשים ויכולת ועשייה ואנרגיה מדהימה שיש פה.